אנחנו נפתור את שאלה 20, שאלה אחרונה בפרק א', אביב 2020. פרה מסוימת מניבה 4 ליטר חלב ב-8 שעות שבהן לא מושמעת מוזיקה. בשעות שבהן מושמעת מוזיקה קלאסית, התנובה יורדת ב-50%. בשעות שבהן מושמעת מוזיקת פופ, תנובתה עולה ב-25%. כמה ליטרים חלב תניב הפרה ב-8 שעות, אם במשך מחצית מהזמן תושמע מוזיקה קלאסית, רבע מהזמן הנותר, שימו לב שמהזמן הנותר זה בהדגשה, ולכן צריך לשים לב טוב מאוד לזה, תושמע מוזיקת פופ. אז דבר ראשון אני צריך להסתכל, זה כמו, זו בעיית הספק, סוג של, כן? צריך לדעת כמה היא מניבה לשעה, השעה הרגילה, אז לוקחים את הליטר, את הכמות לחלק לשעות, 4 חלק ל-8 זה חצי, היא מניבה חצי ליטר לשעה, בשעה רגילה. אוקיי, בוא נראה מה קרה. ועוד משהו שצריך לדעת. אם אני כופל, אם משהו יורד ב-50% ואני רוצה לדעת מה ערכו לאחר הורדה של 50%, אני כופל אותו בחצי. לדוגמה 100, אני רוצה לדעת כמה זה 100, סליחה, 200, ניקח 200, כמה זה 200 אחרי שאני מוריד 50%, אני אכפול אותו בחצי, זה 100. לעומת זאת, אם אני מגדיל משהו ב-25%, צריך לזכור שאנחנו כופלים אותו בעצם ב-1.25. אלה דברים, אלה כלים שאתם צריכים להגיע איתם לפסיכומטרי. בסדר? יש לי קורס שמסביר את זה, את כל הדברים האלה. 1.25 או 1.25. אם אני כופל משהו ב-1.25 או ב-1.25, אני מקבל את ערכו לאחר תוספת של 25%. עכשיו, עם הכלים האלה אני אלך וראה מה קרה שם. אוקיי. אם במשך מחצית מהזמן תושמע מוזיקה קלאסית. מחצית מהזמן זה 4 שעות. כמה היא מפיקה כאשר יש לה מוזיקה קלאסית? לוקחים את הכמות הרגילה, וכופלים אותה בחצי. זה ה-50%. חצי זה הליטר, חצי ליטר בשעה. חצי זה שהיא פוחתת ב-50%, וכמה זמן היא עובדת? 4 שעות. ועוד, בואו נראה. מחצית מהזמן תושמע מוזיקה קלאסית, ורבע מהזמן הנותר, כמה זה רבע מהזמן הנותר? היא עבדה 4 שעות, רבע מהזמן הנותר נותר 4 שעות, רבע מ-4 זה 1, אז היא עובדת שעה, מניבה חצי ליטר לשעה, אבל הפעם עם תוספת 1 ורבע, 1.25, שוב, חצי זה התנובה הרגיל, אבל הם אמרנו אם רוצים להגדיל משהו ב-25%, כופלים אותו ב-1 ורבע, וכמה זמן היא עובדת? שעה. ועוד, כמה זמן נותר? הזמן נותר, 4 על זה, 1 על זה, נשארו 3 שעות, 3 שעות זה רגיל, זה בלי מוזיקה. אז 3 שעות כפול חצי. אני אחשב את אלה מהר, חצי כפול חצי זה רבע, 4 כפול רבע זה 1, ופה 3 כפול חצי זה 1.5. אני תקווה שאולי יהיה פה משהו, זה ביחד זה 2.5. לא טוב לי, כולם מעל זה. אם כולם היו מתחת 2.5 והיה לי פה 2 במשהו, 3 משהו, הייתי פותר, כן? מה שאני אומר, שוב. אם היו לי פה תוצאות שכולם מתחת 2.5, אז הייתי בוחר בתוצאה שהיא מעל 2.5, אבל זה לא, ולכן אני נאלץ לחשב את זה פה. 1 כפול חצי זה חצי כפול רבע, כפול 1.25. אני אפוך את זה לשבר מדומה, ופה חבר'ה זה כל אחד בטכניקה שלו. צריך לדעת איך פותרים שברים מהר. בסדר? כל אחד בטכניקה שלו. 1.25 שבר מדומה זה 5 חלקי 4. אז אני עושה מונה כפול מונה זה 5, ומחנה כפול מחנה זה 5 מיניות. אני אעשה את זה במהירות. הנה, פה המיומנות של חיבור שברים. 1 ועוד זה, זה 2.5. זה וזה. 2.5, כבר חשבתי את זה לפני זה. ועוד 5 מיניות. טוב, חברים, אם מישהו עושה את זה טכנית, הוא מאבד זמן. 5 מיניות, למשל, אני מפרק את זה, זה 4 שמיניות ועוד שמינית. למה פירקתי ל-4 שמיניות? תראו, זה 2.5. 4 שמיניות זה חצי. ה-2.5 ועוד חצי זה 3. סליחה, ועוד שמינית. עוד פעם, 5 מיניות זה 4 שמיניות ושמינית. 2.5 ועוד 4 שמיניות, שזה חצי, זה חצי, אז זה 3 ושמינית. 3 ושמינית זו, ואני ממשיך הלאה לשאלה הבאה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.